רבותיי, אחד הדברים הכי גדולים שצריך האדם בחיים שלו להתפלל עליהם. ותאיר עיניי במאור תורתך. מתי יאורו עיניי? במאור תורתך. מתי אני מבריק לי העיניים? שאני רואה מישהו גדול בתורה. לא, אנשים מבריק להם העיניים שרואים איזה עשיר. מה אתה נבהל? מזה אתה נבהל? יש לו עוד כמה לירות. איך הייתה אומרת אם יעלה השנה? תגיד לי, יש לו כסף, נו מה? הוא יושן על שני מיטות. הוא אוכל עם שני מזלגות, יש לו שני פיות לאכול, מה יש לו? כאילו יש לו אותו קבע כמו שלך, מה יש שם? הכל זה תפאורה חיצונית. תכלס, פה בפנים, איך הוא מרגיש? מרבה נכסים, מרבה דאגה. אבל מרבה קנייני תורה, מרבה תורה, מרבה חיים. מה זה מרבה חיים? מה, הוא באמת חי הרבה? מרבה חיים פירושו שיש לו חיים. הוא חי. הוא חי! רבותיי, זה לא חי! זה לא נקרא חי! האדם הזה כל היום אוכל את ליבו! איך ישיג את זה, ואיך ישיג את זה, ואיך יעקוף את ההוא, ואיך ישים רגל להוא, ואיך יגיע לכאן, ואיך יגיע לשם, והוא רוצה לטפס לכאן, והוא צריך לקנות את זה. זה לא נגמר! זה לא נגמר, רבותיי, כמו שאומר הגר"א, העולם הזה דומה לאדם ששותה מים מלוחים. הוא נראה רק יותר צמא, זה לא ייגמר, המנגינה הזאת אפשר להפסיק אותה. אבל אותו אחד שעוסק בתורה, נכון, גם הוא כמה שלומד רוצה עוד ועוד ועוד, אבל כל מה שהוא לומד, יש לו סיפוק. במדינה העולם הזה אין סיפוק. אותו רגע שהוא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא כבר נמצא באהבה. פה קודם כל, וואי, איך אני נהנה מזה? אחר כך עוד דבר, הוא מתקדם. כל דבר יש לו שלמות בתוך הפנימיות שלו. תורתך בתוך מעי, שלמות כמו שהאדם אכל, מרגיש שבע, תורתך בתוך מעי. וואו, השתבח שמך לעד, הולך לישון על בטן מלאה. שמחה גדולה יש לו. איזה כיף יש לאחד שלמד תורה והולך לישון. מתוקה שינת העובד. איזה שינה יש לו. איך אומרת הקריאת שמה על המיטה שלו. איך מרגיש באמת את המסירה שלו לבורא יתברך בידך אפקיד רוחי. איך קם בבוקר עם המודה אני שלו. מרגיש את השם יתברך בשכבו ובקומו. בשכבו ובקומו. כל הזמן, חי אלוקות.